זה מעניין, וזה אחרת לגמרי מכל פעם, גם מה שאני שומעת מאנשים. לי היו 3 שיחות עם אנשים משמעותיים לי, ובאמת בשלבים מסוימים, שיחות קצרות, אבל יש מטענים רגשיים בהם. ובשלב מסוים שאלתי את עצמי, ניסיתי לעשות הבדלה וחקירה ומי זה זה שחושב, ולראות איזה אפקט רגשי זה מעלה, ולראות, לנסות לתפוס את זה ממרחק יותר. וגם קצת שפטתי את עצמי כמה פעמים אני יכולה לנהל את השיחות האלה. וראיתי שאני ממש מזוהה בתוך זה. יופי, זה חשוב לזהות את זה, חשוב לראות את זה, כי אם אני לא רואה את זה, בעצם זה נראה לי שאני זה. וכשאני רואה את זה, זה אומר אני כבר רואה איפה זה נראה לי שאני זה. יש הבדל בין כשאני חושב שאני זה, לבין שאני בעצם מזהה שזה, הנה, זה נראה לי שאני זה, רק יש משהו שרואה. רק לשים לב, הניסיון להסתכל על זה ממרחק, הוא מנטלי. ומי שאת בכלל מאחורי גם זה, כן? אז רק תזהו את זה, זה בגלל, זה תנועה מנטלית של הימנעות. אל תפחדו להזדהות. זה כמו, תתעניינו, כשההזדהות נמצאת והיא דבוקה, תתעניינו לראות מה שם, עם מי יש הזדהות, עם מה זאת ההזדהות הזאת, על מה זה, זה תחושה, האם זה ראייה, האם זה תמונה מנטלית, מה זה שם, האם זה הקשבה. ומה זה ייתן לי אם אני אזהה את זה? כי... אז את תראי את זה כמו שזה, לא? כשאת רואה משהו כמו שהוא, או זה מתגלה לך, לא כמו שאת חושבת ומאמינה שהוא. זה אומר, אם זה היה נראה לך שזאת את, והסתכל מה, אוקיי, אותו אני שמזוהה עם מה היא מזדה, פתאום את רואה. עצם הראייה מגלה לך. עם מה הרי, זה היה משהו שהוא מנטלי. אתה יכול לתת איזה דוגמה תיאורטית? איזה דוגמה פרקטית? לא פרקטית, אבל... כאילו משהו מצוותי... להמחיש את זה. אוקיי. אני הולך באיזשהו מקום, ופתאום מופיע לי תמונות שאני מדמיין שמשהו הולך לקרות. כן? אני מדמיין, אני רואה את התמונות, ואז פתאום אני רואה את עצמי מה אני הולך לעשות. אני רואה את התמונות, זה האובייקטים, נכון? ופתאום יש אני, עכשיו זה תמונה מנטלית, אני רואה את עצמי מה אני הולך לעשות. אז בעצם אם אני אראה את זה, ואני אראה רגע עם מה אני מזדהה באותו רגע, עם תמונה מנטלית, לא? ואני תמונה מנטלית? הרי אם אני אסתכל על התמונה המנטלית נעלמת. אז אני לא יכול להיות התמונה המנטלית. אז זה התגלה לי. אם לא הייתי רואה את זה כתמונה מנטלית, וזה קורה אולי עשרות או מאות פעמים לאנשים ביום, וכל מיני, אז אני חושב שאני זה, אני התמונה המנטלית. ברגע שזהיתי את התמונה המנטלית כתמונה מנטלית, ושאני לא התמונה המנטלית, כי היא אולי נעלמה רגע אחרי. ותחושת העצמי שלי לא נעלמה, לא איבדתי את עצמי. כל הסיפור גם שהתלווה לזה, התמוסס. נכון? זה ממחיש?
או או משהו מהעבר. אני אתן עוד דוגמה. אני מדמיין שאני הולך לנסוע לאיזה מקום, ועכשיו אני מתחיל להיות לחוץ כי אני חושב שאני לא אהיה בזמן. אם אני אעצור ואבדוק רגע מי הולך לנסוע, ואתה תראה את עצמך נכנס, יושב באוטו ונוהג, פתאום באותו רגע מה אתה קולט? עם מי אתה מזוהה? עם התמונה המנטלית. אם אתה מזהה שאתה מזוהה עם תמונה מנטלית, החוויה שלך שאתה תמונה מנטלית? ברגע אולי זה, ברגע זה אולי כן. ברגע שאתה מזהה שזה תמונה מנטלית, אתה תמונה מנטלית? לא. אוקיי, אני מזהה, זה... אוקיי, לא רק זה. אני רואה שזה לא אני, כי זה אני... גם החוויה שלך היא לא כתמונה מנטלית. אף אחד לא חווה את עצמו כתמונה מנטלית. עצמך היא לא תמונה מנטלית. בסדר? ממחיש? כן. את התמונות האלה יהיה יותר קל לזהות. אז אוקיי, אז יכול להיות שהקטע של התמונה המנטלית זה קפיצה בשבילי גדולה, במובן שכשאני רואה את ה... נניח כשהיו לי את השיחות האלה, אז גם ראיתי, גם שמעתי, גם הרגשתי, אז לזה הכוונה תמונה מנטלית, שכשכאילו רואים בדמיון את האנשים, זה התמונה המנטלית. אם היית בוחנת מי מסתכל ואיך, איך את תופסת את זה שמסתכל על עליהם? איך את תופסת? הרי את תופסת אותם, והיית שואלת, רגע, איך אני תופסת את זה שתופס אותם? זה כמו היית מסתכלת על עצמך, רק זה כמו להסתכל על עצמך במראה, ולראות שאת רואה את ההשתקפות, ולא את הדבר עצמו. כי אם תזהי איך את תופסת את עצמך באיזושהי צורה מסוימת, את תזהי את זה כרעיון, לא? זה אומר ההשתקפות מתגלה. את לא השתקפות, את הדבר האמיתי. אוקיי, אוקיי, אני לא תופסת את עצמי כשיש את ה... כשיש כזה סיפור במחשבה, אני לא תופסת את עצמי, אני פשוט מין נוכחות שאין לה... אני לא רואה את עצמי בתוך זה. אז מי שם? אני מדברת, אני פונה, אני זה, אבל אני לא תופסת את עצמי כאילו... עכשיו איזה חוש, אם את מדברת? קול. אז זה בעצם לא. חוויה? מי שומע את הדיבור? אני. מי זה? איזה חוש? השמיעה. חוש השמיעה, את לא רואה אותן תמונות כמו חוש הראייה. הוא יותר מופשט, רק יש תחושה שאת חשה את זה, לא? Okay. את הקולות האלה. תבדקי אם, אוקיי, מי תופס את, את זה? אז לעשות הבדלה בין עצמי? לא, רק תבדקי מה באמת קורה שם. כי כש... כשקורה לכם משהו בגוף שאתם לא יכולים לראות, אתם הולכים מול מראה בשביל שהיא תוכל לעזור לכם לראות, נכון? את ההשתקפות. ברגע שאת מחפשת את זה, את בעצם מסתכלת על ההשתקפות, לא על הדבר האמיתי, נכון? ברגע שתראי את זה כהשתקפות, מה קורה? זה לא נראה לך יותר אמיתי. אבל איך אני רואה את זה כהשתקפות שאני חווה את זה דרך החושים? זה הרבה יותר קשה. איזה חושים? השמיעה, לא חוש הראייה, דרך החושים האחרים. אז זה יותר
קשה לראות שזה השתקפות. ברגע שאת עצומת לב מסונכן עם החושים, כן. את לא יכולה לראות. זהו, אז רק כשיש תמונה מנטלית, בעצם אני יכולה לראות שזה הזדהות אחרת. זה לא רק תמונה מנטלית. אלא? הכל, כשיש קול פנימי של המחשבות, דיבור פנימי. שאני חוקר את המחשבות. לא רק. גם. אם את מדברת מול מישהו במחשבות אצלך, יש לך דיאלוג. אם אני מדברת מול מישהו במחשבות, אז אני... בדרך כלל מקרינים את המישהו ושמדברים את המחשבות. נכון, רק מי מקרין את זה? תחפשו. אם אני לא רואה אותי בתוך השיחה הזאת, אלא אני רק רואה את המישהו הזה. חווית אי פעם בחייך שיש מישהו בלעדייך? שדיברת עם מישהו בלי שאת נמצאת שם? ברור, זה מה שאני... מה ברור? לא, שיש פה הזדהות, שאני לא יכולה לראות את זה באותו רגע שזה קורה. אז תסתכלי. אני מזמין אותך להסתכל. אז אני רוצה לדעת, אז אני באמת רוצה... את רוצה לוגית להבין? רוצה להבין, לא, אני פשוט רוצה שיהיה לי יותר ברור איך אני חוקרת את זה, איך אני רואה את זה. כשיש שם הזדהות, את מזהה כבר, את מדברת עם מישהו או עם עצמך? כן. תבחני רגע, מי זאת שם? עם מה ההזדהות? עם מה אני בדיוק, יש אני שם שמזדהה, עם מה אני מזדהה? זה החקירה, מי אני? מי זאת אותה אני הזאת? היא חייבת להיות מזוהה עם משהו, נכון? אז זה מה שניסיתי לעשות קודם, ומה שסיפרתי, שראיתי שאני צריכה לקחת אותו למוסך. נו, זה לא היה דוגמה שהיא לא טובה, מה שנעשה. אז זה בסדר, אז ככה לעשות בדרך הזאת, אבל עדיין, אז... אוקיי. אם אתם חוקרים כי אתם רוצים להיפטר מההזדהות, לא. אתם לא מסתכלים לתוכו באמת, כן? זה כמו, אתם לא מתעניינים במה היא, ממה היא מורכבת, נכון? לא, בדקתי, אני ראיתי את זה שזה, שחיפשתי לראות אם יש תמונה, ואז... רק זה לא, אנחנו זוכרים, מתחילים להפנים שזה לא רק תמונה מנטלית? ואז הבנתי שזה דרך החושים, ואני לא יכולה לראות את איזו תמונה, ואני מזוהה עם החושים. איזה חוש? חוש, ראיתי, אבל זה היה הרכב שלי, אז כאילו לא ראיתי אותי, ראיתי רק את מה שבחוץ. את נמצאת שם. אני בא ומצביע לכם, אם תסתכלו טוב, אתם תראו, כי אני תמיד מזדהה עם מה? עם שלי, עם מה שבחוץ, עם החפצים שלי. לפני. מה? האובייקט הראשון שהוא מזדהה איתו. הגוף. אז יש שם. תסתכלו טוב טוב. יש שם הזדהות עם הגוף. איפה? במחשבה. אז אני מזמין אתכם שתסתכלו טוב טוב פנימה לתוך זה. מה אתם רואים? באותו רגע. בעצם ככה מתמוססת ההזדהות עם הגוף. כי ההזדהות עם הגוף איפה היא? במופשט, נכון? כן, במחשבה. אם אני אנסה לא, אני לא הגוף, זה לא יעזור. טכני, כן, זה לא יעזור. יש לי לראות עמוק פנימה, לראות איפה אני. הרי ההזדהות יושבת על מה? על אני גוף פיזי, נכון? ואם נחזור, תכף נקרא את הנון-דואל. בנון-דואל מה הוא מצביע? שבעצם הגוף פיזי הוא נתפס דרך חמשת החושים. כלומר, אם אני רואה כבר אובייקט, זה אומר, יש שם גוף פיזי מופשט, שתופס. כן, יש חוש, שדרך הרי החושים יהיו עם... תמיד הם פועלים דרך הגוף הפיזי, או
כשהם פתוחים, בוא נעשה, נבהיר את זה, כשהחושים פתוחים, האובייקט הראשון שמופיע, שנתפס, הוא הגוף הפיזי, נכון? אחריו כל האובייקטים האחרים. זה אומר, אם יש עוד מחשבות על מישהו או משהו, זה אומר, אם זה כבר מישהו ומשהו וזה לא הגוף הפיזי, זה אומר, יש שם גוף פיזי. שהוא התופס של כל הסיפורים. כן, שהחושים תופסים אותו, או הם גם בעצם המחשבה אומרת, דרך הגוף אני יכול לתפוס את האובייקטים של העולם. האמת היא שאם מסתכלים על זה, אז הבחינה של איפה יושבת ההזדהות היא נעשית כשבעצם, לפחות עד עכשיו זה מה שחוויה אצלי, כשעיניים סגורות ועולות מחשבות, ובאמת ההתבוננות היא דרך הזיכרון, איפה יושבת ההזדהות. רק אם אני לוקחת את זה לכביכול מצב עירות שהחושים פתוחים, ברגע שהם פתוחים זה עדיין בדיוק אותו דבר, כמובן, כי זה בעצם הרישומים שנכנסים באותו אופן, שאני לא רואה את הגוף כשאני... רק יש תפיסה שלו כאילו שזה אני, יש זיהוי של הדבר הזה כאילו זה אני, או הקול שמדבר, אז יש תפיסה של הקול הזה שזה אני, ואז זה מופיע, נקרא לזה במופשט או בזיכרון, כשזה עולה בזיכרון אז זה מופיע בדיוק באותו אופן, כי ככה זה נתפס, וזה אומר ש... ועכשיו זו שאלה, זה אומר שכל זיכרון שמופיע יש בתוכו את ההזדהות עם כל עוד יש זיכרון, זה אומר שיש את ההזדהות עם זה שתופס, עם זה שחווה. אם הזיכרון הוא אני נזכר, אם הוא קשור אליי. אם הוא קשור, אם אני מזהה את עצמי עם זה. כן. ואם התמונות הן לא קשורים אליי, עדיין יש אחד שרואה אותם, זה עוד פעם חווה אותם, רואה אותם, שומע אותם. שזה עוד פעם. עוד פעם, אותו אני, הוא זה שרואה, הוא תופס את הנתפס. כן. מה שקורה, אם נעשה את זה מאוד פשוט, כמו שזה קורה בין המופשט לגשמי, במחשבות, זה קורה בין המופשט לגשמי, זה אומר בין אני לשאר המחשבות. זה, מה שאמרת. אני וזה. אני ושלי. כמו שאני, כישות נפרדת, תופס אובייקטים חיצוניים, אותה מערכת יחסים, בין המחשבה אני למחשבה שלי. רק מה? לפעמים זה לא רק שלי, אותו מוד, אותו מצב, זה גם זה. אז זה יכול להיות אני, וזה מחשבה שהיא שונה. אני יכול לחזור על זה.